מכבי פתח תקווה. השבוע הלכו לעולמם שניים מסמלי הכדורגל בכפר קאסם. הראשון, ששון. יפה, אינברום. הנה אינברום ימינה, מכניס את הכדור ללידור, כן! 1-0 מכבי פתח תקווה, בדקה 27, אינברום מוציא את לידור כהן, לידור כהן מול השוער, 1-0. שער נהדר של מכבי פתח תקווה, בישול של אינברום, לידור כהן לא מתבלבל, 1-0 מכבי פתח תקווה. רוחנה. שם מחמרה עכשיו בצד ימין, כדור רוחב, משאיר את הכדור, ושער! 1-1! המחליף, אחמד טאה, דוחק את הכדור מקו השער פנימה בתוך הדקה ה-70, אחרי התקפה יפה, אחרי כדור רוחב של שם מחמרה, בסופו של דבר הכדור מגיע למחליף, אחמד טאה, בדקה ה-70, 1-1, כל כך צודק לזכותה של כפר קאסם. ל-1-1 כובש השער, מספר 99, אחמד טאה! כן, כן, זה הולך להיות ה-2-1, זה הולך להיות ה-2-1, כן, לא, בקורה, הנה חוגי, כן! דור חוגי מהכדור בקורה של חדידה, מהרגל, מהקורה של חדידה, ישר לדור חוגי, ודור חוגי בתוך הדקה ה-73, שוב מעלה ליתרון את מכבי פתח תקווה, 2-1, רק 3 דקות מהשער של כפר קאסם, ואנחנו בדקה ה-73 עם 2-1 למכבי פתח תקווה. הנה שריקת סיום, מכבי פתח תקווה מנצחת את הפועל כפר קאסם, 2-1.